כן. הרב, שמי מיכאל, ואני רוצה לדעת אם להוסיף שם. השם הקודם שלי זה נדב אהרון, ולהוסיף את אהרון. לא הבנתי. השם שלך היום מהו? מיכאל. מי המקרא לך עכשיו מיכאל? מקובל. מקובל, התייעצתי מקובל. כמה מקובלים התייעצת? אחד. אז איך יש לך שלושה שמות? אני אומר לך, השם הראשון, השם הראשון, המקורי, השם הראשון, נדב אהרון. ככה נולדת. זה השם שנולדתי. ככה נדון לך בברית. נכון. יופי. ולמה היה צריך מיכאל? מה חסר בנדב אהרון? זה סכסוך עם האמא. מה הקשר ומיכאל עושה שלום? שניתי אותו למיכאל. ואחרי שעשית מיכאל... השאלה שלי... שמעתי. אהרון. שמעתי, נשאל אותך שאלה, עכשיו אתה. אחרי שקראו לך מיכאל, נהיה שלום בבית. להוסיף עוד שם, זה שאלה שלי. נשמה, בשביל שאני אענה, אני שואל אותך שאלה, אחרי שהוספת את השם על פי המקובל, מיכאל, האם נהיה שלום? בגימטריה זה לא מסתדר עם האישה כל כך. זה התנגשות. מה חרטט אותך, אתה תגיד לי. שואל אותך שאלה, אמא שלך אתה הייתה בשלום? עכשיו אני בשלום איתה, כן. אבל זה סכסור, זה פרנסה יותר, זה... עם אשתך או עם אמא שלך? השם מיכאל, זה פרנסה, זה יותר פרנסה. הבנתי, זאת אומרת, כל מי שאין לו פרנסה נקרא לו מיכאל, יהיה לו... אני אומר, זה מיכאל, זה שלום עם... אז אפשר לעצור את המהפכה, אפשר להגיד למועמר קדאפי, מה אתה השתגעת? תגיד להם שיקרו לעצמם מיכאל, יהיה להם אוכל וגמרנו. אבל בוא תקשיב מותק, אתה קוראים לך נדב אהרון, תישאר נדב אהרון, וזה עשר, עשר של שם. שיניתי אותו כבר למיכאל, הוסיף עוד שם אהרון? לא, תחזור לנדב אהרון. למה אתה חושב ככה? למה אתה חושב אחרת? אני שואל אותך. כי אתה נולדת בשם נדב אהרון, ולא... שם כבד כזה, זה לא מביא לי כלום. לא מביא לי כלום? נדב, נדב לא מביא לי כלום. ואם מיכאל לא יביא, אז מה, תקרא לעצמך? יוסיף עוד את השם, אהרון, השם השני שלי. יוסיף עוד שם. זה יהיה כבד, כבד. מיכאל אהרון, כבד. נדב אהרון, אתה יודע מה זה? זה אבא ובן. זה הרמוניה, מיכאל ואהרון. אתה הולך לפי מוזיקה? זה לא מוזיקה, זה יותר הרמוניה. חשבתי שזה בעיה של פרנסה. תישאר נדב אהרון, תעשה לי טובה. להחליף אותו? להישאר עם הקודם. אז אני צריך להחליף אותו בחזרה. בדיוק, לחזור להיות מי שאתה. באמת? בטח, אתה לא מיכאל, אתה לא מסתדר אפילו עם מיכאל לבד. אתה רוצה עוד עזרה של אהרון. אני מסתדר איתו. הוא שם קהל, שם של מלאך, יותר טוב מזה. נו, אז למה אתה רוצה להוסיף לו אהרון? שיהיה יותר טוב עם האישה. אתה מבין? אל תלך למקובלים, עשה לי טובה. למה יהיה לך אחר כך שמות בלי הפסקה? מקובל אחד. זה מקובל אחד שיש לו קבלות הרבה, אתה מבין? עזוב, תשתחרר, תחזור למה שקבעו לך מן השמיים, נדב אהרון מספיק לך. תודה רבה. תהיה בריא.